אני רק רוצה לספר משהו. כשעבדתי בקוריאה, שם היה מקובל שההצגות מתחילות בשעה 7. ובשעה 7 הדלתות נסגרו ונפתחה דלת צדדית ומילאו את כל המקומות הריקים עם סטודנטים. מי שהיה לו כרטיס ואיחר, אז לא היה לו מזל. כמו שאומרים, אמרו חז"ל, אם אין לך מזל וכו' וכו'. עכשיו כללי משמעת, לא חייבים לשבת ככה, אפשר לשבת בנוחיות. טוב, חברים יקרים, אני עומד, אני לא יודע להגיד אני רוצה או צריך, אני עומד לספר מה שעבר עליי, בואי נגיד, אני קורא לזה תקופת השואה, אבל אני מקדים קצת דברים מלפני השואה שלדעתי הם שייכים לעניין הזה. אז דבר ראשון הייתי רוצה להציג את המשפחה שלי, או חלק מהמשפחה הקרובה שלי. יובל, אתה שמת את זה. בצילום אתם רואים בשורה עומדים גברים, אלה אחים בצד ימין של התמונה, או ימין שלי, כן. הראשון זה אח המבוגר של אבא שלי, ויושבת בשורה השנייה בסמלה שחורה זאת אשתו. השני בתמונה זה אבא של אשר, בחולצה לבנה על ידה האמא של זה, אמא של אשר, זאת אומרת סבתא של החבר'ה. באמצע זה אבא שלי, על ידו עומד אבי החתן, זה היה מצולם בחתונה משפחתית, ואחר כך שני דודים. על יד הכלה יושבת אמא שלה, על יד, בקצה השמאלי יש אחד הדודים ואשתו. אני חושב שהסברתי את הכל. אבי היו 6 אחים, אחד מהם חזר, כל היתר נספו. למטה, אבל למטה. ולמטה, מי יושב למטה? באמת זה הכי חשוב. למטה בצד ימין, הילד הימני היותר גדול זה אשר. ועל ידו אחיו, בבקשה? שני זה גיורא. ועל ידו אחיו הקטן זה בחור, ילד שקראו לו דנש. הוא נעלם באיזשהו מקום בדרך או בגטו, בכל אופן לא יודעים מה אירע לו. טוב, נוגה שאלה איך התמונה הזאת נשמרה. היא נשמרה יחד עם סידור תפילה עם כתב יד של אבא שלי, על זה אני אספר אחר כך אני מקווה. זהו, בכל אופן זה. עכשיו יש פה, ניסיתי לעשות פה אילן המשפחה, אחר כך אפשר לעיין בזה, מי שרוצה. זה כולל רק חלק כמובן, מפני שהנייר לא מספיק גדול. עכשיו מתחת לזה, זה שתי אותות, זה אות הצטיינות, שקוראים לזה סיגנום לאודיס, ציון לשבח, שאבא קיבל במלחמת העולם הראשונה, ובזכותו נכנסתי בעצם לבית ספר תיכון, אחר כך אני מתעכב על זה. טוב, אז מה שאני רוצה בקיצור לעבור לפני העניינים, אני קורא לזה תהליך מוביל לשואה. זאת אומרת שלמעשה השואה, אני רוצה אולי לציין עוד דבר אחד. אני מדבר פה על השואה שלי, זה לא על האירועים שלי, אבל דרכם אפשר בעצם לראות הרבה דברים שהתרחשו בגדול. אז לכן אני מתחיל בתקופה שהנאציזם כבר היה מבוסס וחזק מאוד, וממשלת הונגריה שיתפה איתם פעולה במידה זו או אחרת, והתחילו חוקים נגד יהודים שהם השפיעו בהרבה דברים, למשל להגביל את העסקים של היהודים. כל מה שנכנס לקיצוב אסור היה למכור, לנו היה חנות מכולת גדולה, כל מה שנכנס לקיצוב אסור היה למכור. זאת אומרת, הגבילו בצורה כזאת שהקונים הנוצרים עברו לעסקים אחרים.
אחר כך את היהודים, הגברים, גייסו לגדודים של עבודת כפייה, ולקחו אותם לחזית הרוסית, והרבה מאוד נספו גם מהם בלי לדעת מה קורה. בכל אופן, היו צעדים שהם יותר הגבילו את חיי היהודים וצמצמו. עכשיו בא הנומרוס קלאוזוס. נומרוס קלאוזוס זה תופעה, זה חוק בעצם שנוצר לא בשביל היהודים, אלא באוניברסיטאות שלא היה מספיק מקום, ואז קבעו שמכל מקום יכולים ללמוד באוניברסיטה מכל כפר או מכל עיר אחוז מסוים ביחס כמו שיש מספרם באוכלוסייה. למשל, לדוגמה, אצלנו בעיר הקהילה היהודית הייתה בערך 10%, משקלם יש פה מים בסדר. משקלם בכל המקצועות, נקרא לזה רוחניים, היה הרבה יותר גבוה. עכשיו, אני אציין לזה שאני למדתי בבית ספר אורתודוקסי. זאת אומרת, מה זה בית ספר? זה בית ספר דומה אולי לחרדי של בימים אלה, אבל חרדי נורמלי לגמרי. עכשיו זה היו בית ספר עם 2 אולמות, בכל אולם למדו 3 כיתות, בעת ובעונה אחת. ועובדה שלמדנו, עכשיו היה מקובל שלתיכון מהבית ספר הזה לא מתקבלים, מפני שהבית ספר הנאולוגי הפחות דתי, שם הייתה רמה הרבה יותר טובה. כשאני נרשמתי שם, בעצם עשינו ניסיון עם לא הרבה תקווה. עכשיו, הציונים שלי היו טובים מאוד, ולאבא שלי היה אות הצטיינות, זה שהראיתי לכם קודם, ובזכות שני הדברים האלה אני הייתי חריג, ובאותה שנה מהבית ספר יהודים משני בתי הספר לא התקבלו, אלא בית ספר, היה איזה בית ספר ניסיוני, שם נתקבל עוד ילד אחד. עכשיו, למרות שהמספרים, היחס שלנו היה 10% מהאוכלוסייה, בסך הכל בערך ל-60 תלמידים לשתי כיתות התקבלו 2 ילדים, ככה זה. אז זה נומרוס קלאוזוס. עכשיו המעניין בזה, היו שיעורי דת בבית ספר. הקתולים נשארו בכיתה, הדתות האחרות, אוונגליסטים וכל מיני אחרים, עברו לכיתות אחרות, ולנו ליהודים הייתה כיתה קטנה ל2 יהודים ולעוד תלמידים יהודים בבתי ספר אחרים, ולמדנו 2 בשבוע, פעם אחת כל מיני מנהגי חגים וכל מיני ענייני דת, ופעם שנייה לימד אותנו רב, שאחר כך נתייחס אליו, דוקטור רוט, והוא לימד אותנו עברית, גם כאשר כבר היינו עם הטלאי הצהוב. זה קוריוז. עכשיו, אולי זה עוד דבר אחד, הייתי משוחרר מכתיבה בשבת, כי בשבת למדנו. היה לנו מורה שחשבנו אותו שמאוד אנטישמי, אחד מאוטנר, שהוא בעצמו היה ממקור גרמני, ונחשב לאנטישמי, וחשבו שבאמת צריך להשגיח איתו. בכל אופן הוא היה נוהג להעיר, לוינגר, אז קראו לוינגר, לוינגר, לכתוב אתה לא כותב, אבל שתלך הביתה את העצם של האבס, תרסק עם עצמות, זה מותר. בא הגוי הזה, שהיינו כבר במחנה הגירוש, וסיכן את חייו, והתגנב לגדר, וזרק מזון קוראים לו, לתלמידים שלו. פגשתי אותו אחרי המלחמה, הוא רצה שאני אשאר ללמוד שם, כמובן שלא, זהו, בכל אופן הוא לא היה כל כך אנטישמי, היה יותר ציוני, כי הוא אמר שמקומנו בפלסטינה ולא... עכשיו היה גם שירות טרום צבאי,
שאנחנו היהודים היינו, כל כיתה היה כאילו מחלקה או משהו כזה, אנחנו היהודים היינו מופרדים, עוד שהטלאי הצהוב עוד לא היה, אבל אנחנו הלכנו עם סרט צהוב, ובמקום רובה עם עת חפירה, והיינו צריכים לעשות את כל תרגילי הירי עם עת חפירה, אותם התנועות, כל זה. בסוף שנתנו פקודת אש היינו צריכים לצעוק בום. וזהו. עכשיו, הסימנים, נאמר ב-43, התחילו להופיע פליטים מצ'כיה, שהם עברו את הדנובה, אנחנו גרנו קרוב לדנובה, ונשארו לעלון אצלנו, כל מיני מקומות אחרים, משם העבירו אותם לבודפסט. כך שלמעשה היו כבר סימנים שמשהו לא טוב. ואז אנחנו מגיעים עכשיו ממש אני קורא לזה טרום שואה, אני לא יודע אם טרום שואה. ב-19 למרץ 44 הגרמנים פלשו להונגריה והשתלטו על העסקים. אבא שלי, זה היה ביום ראשון, אבא שלי חזר מבית הכנסת, אנחנו לא למדנו באותו היום, נכנס הביתה, אמר, אנחנו אבודים, הגרמנים תפשו את הונגריה. זה היה תדהמה, זה היה דבר נורא. אתם ידעתם מה קורה בפולין? אתם ידעתם מה קרה בפולין? לא. תראי, יכול להיות שהיו כאלה שידעו, אני בכל אופן, בבית לא דובר על זה, אני לא ידעתי, זאת אומרת, ידעתי שיש נאציזם ודברים כאלה, אבל לא ידענו מה הולך שם. אז עד היום שאלה באמת איך... בן כמה היית? בבקשה? בן כמה היית? בן 14. עכשיו בהתחלת אפריל הופיעה הפקודה לטלאי הצהוב, וכל אחד היה צריך לקחת ללבוש טלאי צהוב, בטח יובל מציג אותו, בסדר? עכשיו באמצע מאי או התחלת מאי הקימו את הגטו, והיינו צריכים לעזוב את הבתים ולהתרכז בשכונה יהודית לשעבר, זאת אומרת, שהיה כבר בעבר שכונה יהודית, שכונה יותר ענייה. צופפו שם בערך 6,000 איש, כל משפחה במקרה הטוב קיבל חצי חדר, כי העסק היה צפוף מאוד. אסור היה לקחת ריהוט, לקחנו רק חפצים הכי הכרחיים. יש פה יובל תן את התמונה עם הבית בגטו. אתם רואים את הבית הצהוב הזה? החלון השלישי, התריס כאילו פתוח. זה היה החדר שלנו בגטו. למטה מצול... בבקשה? מי המשפחה? ומי עוד בחדר? כמה היו בחדר? אתם, ההורים ו... תראי, אני הייתי עם ההורים שלי וסבתא ואח שלך. בבקשה? אשר לא היה. ואח שלי כמובן. אשר היה איתכם? כן. לא, אבל היו גם... אח שלו היה גם במקום אחר. אבל היו גם פינה זה, היו גם אחרים באותו החדר, ככה אני לא יודע כמה היינו. זהו, זה הגטו. ואז אנחנו מגיעים... אבל היו כמה משפחות היו בכל משפחות בית, בכל דירה. כן, אפילו בכל חדר. זאת אומרת, לא משפחה, לא כל משפחה קיבלה חדר, לא היה. עכשיו, בהתחלה העניין הזה היה די פתוח, יחסית פתוח. בלילה אסור היה לצאת, אבל ביום אפשר היה לצאת, ואני עוד המשכתי ללמוד בגימנסיה. זה מעניין, עם הטלאי הצהוב ועם הרב, עם דוקטורות, עד שהגענו לקראת סוף מאי, ואז סגרו את בית הספר, ועשו במין טקס סיום שנת לימודים, ועוד קיבלתי תעודה שבו כתוב שבזכות ההישגים שלי אני יכול לצעוד, זה ביטוי הונגרי, אני יכול לצעוד לכיתה 5. טוב, לא צעדתי, אף פעם. ואז
הגטו נסגר לגמרי, ולמעשה זה כבר התחילו הצרות. עכשיו, בהתחלת יוני, ב6 ליוני שהייתה פלישה לנורמנדי, אנחנו עוד שמענו את זה מקריאה בעיתונים שהגניבו או משהו כזה, אבל עוד שמענו מזה, ואמרנו הנה ניצלנו, הכל בסדר, האמריקאים פה ממש מתחת לחלון. למחרת היום הייתה פקודה לצאת לרחובות, לעמוד בשורה. הז'נדרמריה ההונגרית, הם היו ברוטליים שבברוטליים, הם שארגנו את כל העניין הזה. כל אחד עבר חיפוש ולקחו מה שלקחו. לי לדוגמה, היה לי שקית עם טלית ותפילין והתעודה מבית הספר ועט נובע ושעון. אז בשם העם ההונגרי, הקצין הזה לקח לי את התעודה, אמר כבר לא צריך אותו יותר, דרך עליו, קנה על הטלית ואת העט ואת השעון גם כן בשם ההונגרי שם בכיס. עוד להשלים איזשהו דבר, סיפרתי את העניין הזה לקבוצה של פזית, והרב של פזית מאוד התרשם מהסיפור הזה של הטלית, והביא לי לפני חצי שנה או משהו כזה, בא לביקור והביא לי על מנת לסגור את המעגל שקית עם טלית, תפילין וסידור. מציין שהוא באמת בחור מאוד לעניין. ואז התחילה צעדה ברגל לאיזשהו מחנה פועלים נטוש צמוד למסילת רכבת, והעבירו אותנו ברגל, ואנשי העיר כמובן עמדו מסביב, והיו מאוד צהלה ושמחה, לא השאירו על הכביש שום דבר, אנשים זרקו כל מיני דברים שפשוט לא יכלו לסחוב כבר. ואז הגענו למחנה סגור לגמרי. בשבת שני הרבנים, אבל בעיקר הדוקטור רוט הזה, קרא לקהל להתאסף במרכז המחנה לתפילת שבת. הגרמנים והז'נדרמריה הציבו מקלעים, אמרו שהם יפתחו באש אם נתאסף, וכולם באו. הם לא העזו לפתוח באש, אבל מיד אחרי התפילה תפסו את הרב ואת הבכירים של הקהילה, ברב התעללו באופן נוראי, ובמשלוח הראשון לאושוויץ הם השמידו אותו. בכל אופן, יש על שמו, היום בעיר שלי יש שם רחוב על שמו עם פסל, כן. טוב, אז באה הרכבת, עכשיו עולים לרכבת, קרונות מסע עם קצת קש על הרצפה, עם דלי לפיפי וקצת מים וזהו, נגמר הסיפור. 40 איש, עכשיו חתכו 40, לא חשוב המשפחה. אני הצלחתי להישאר יחד עם ההורים, וכך אנחנו יצאנו לדרך צפונה, כבר לכיוון אושוויץ. עכשיו הרכבת הגיעה, זה אני יודע אחרי זה כמובן, הרכבת הגיעה לעיר בסלובקיה של היום, קוראים לזה קושיצה, ואז מפקד התחנה של האס-אס התקשר לאייכמן והודיע לו פה שהגיעה רכבת מיותרת. מסתבר שלפי הסכם אייכמן וקסטנר, שמעתם על קסטנר, בטח שמעתם שיש עליו ויכוח, אני חושב שפגעו בו סתם, אבל לא משנה. בכל אופן, לפי הסכם קסטנר אנחנו היינו צריכים להיות באוסטריה באיזשהו מחנה עבודה שמשפחות נשארו ביחד, והרבה מהם נשארו בחיים, זאת אומרת יחסית ניצלו הרבה מאוד.
אייכמן הודיע האם כבר הגיעו לאושוויץ. טוב, אנחנו מגיעים לאושוויץ. פה מתחיל הטראומה. הדלתות נפתחות, כלבים, אנשי אס-אס, אסירים שעבדו שם, בצעקות, הרוס, לצאת, כל החפצים היינו צריכים להשאיר, לצאת ולהסתדר גברים ונשים בשני טורים נפרדים, ובאופן טבעי בכל זאת הייתי ילד סך הכל, באופן טבעי אני הלכתי עם אמא שלי, ואז מישהו הזהיר את אמא שאם היא רוצה שאני אשאר בחיים, דרך אגב אתה נותן את התמונות יובל, יש פה תמונה שמראה את הטור לא בעיר שלנו, זו תמונה די אותנטית, כן? שלוקחים את האנשים רגלית למחנה. בכל אופן, מה? בכל אופן, אמא שלי זירזה אותי איכשהו, אני לא יודע עוד איך, לא זוכר, לעבור לאבא שלי, ניסיתי לעבור, החזירו אותי, בסוף הגעתי בחזרה לאבא שלי, ואז ראיתי את אחי ואת אמא שלי, וראיתי פעם אחרונה, למעשה זאת הייתה כבר הפרידה הסופית. הלכתי עם אבא שלי בתור, הגעתי לקצין גרמני הממיין, אמרו לי פה בארץ אחר כך חבר'ה שזה היה מנגלה בעצמו. הוא שאל את אבא שלי בן כמה אני, אבא שלי אמר אני בן 16 ואני חזק, אז זה היה גורלו של אדם, ואני רוצה שבאמת תראה תמונה, יובלי. הוא לא דיבר מנגלה, רק עם לא, שום דבר. היה לו מקל הליכה, ומין תנועה משונה כזאת עם מקל באצבע. אבל פה יש תמונה שמראה, יובלי, זה. תשימו לב לזה, קצין גרמני. זה, לא? כן, זה. תשימו לב, קצין גרמני, ורואים די ברור את היד והאצבע, תשימו לב. אתם רואים? כן. מזהים? בכובע? עם הכובע? עומד אחד עם הגב. עם הכובע הם שואלים? כן. עם הכובע. אני לא יודע מי זה, אבל זה היה תהליך הסלקציה, האצבע. זאת אומרת, אצבע ימינה, אצבע שמאלה, קבע גורלו של האדם. טוב, עכשיו נשארתי עם אבא שלי, ונכנסנו למחנה שנקרא בירקנאו, שזה חלק מאושוויץ, מכל המרכז של אושוויץ. ואז הלכנו למקלחת, כמובן את כל הבגדים לקחו לחיטוי, ואנחנו נכנסנו למקלחת, למזלנו זה היה באמת מקלחת. ואני מוכרח להגיד לכם שאחרי שיצאנו, לבשנו כבר בגדי פסים, אני לא הכרתי את אבא שלי. היה מין מצב, השוני והשוק היה כזה, אני פשוט לא הכרתי את אבא שלי באותו השנייה. טוב, אבא שלי היה על ידי, שמר. ואז למחרת הבוקר ישנו על הרצפה שם במקלחת, היה מחומם דווקא. למחרת הבוקר נכנסנו למחנה, ואז הכניסו אותנו לצריף מסוים, אחד מהצריפים שם, ואז הופיע הקאפו, זאת אומרת ראש הצריף, קוראים לזה בלוקלטסטר, זאת אומרת סגן הצריף, והעוזר שלו. העוזר שלו היה איזה יהודי ממונקאץ' בהונגריה, ועלו, אתם רואים את המחנות? עכשיו הוא היה שם תנור בתוך המחנה, בתוך הצריף, מין תנור שוכב לאורך הצריף שחצה את זה לשניים. הם עלו על התנור, ואז הוא הציג
בהונגרית דיבר, כן, הציג שהנה זהו מפקד הבלוק, הוא האדון העליון, כך הוא הציג את העסק הזה. מותר לו לעשות הכל, מותר לו למנוע אוכל, מותר לו לעשות הכל וכו' וכו'. ואז הוא הודיע שאסור גם להבריח זהב בתכשיטים למחנה, וכל מי שהצליח משהו, אפילו משקפיים עם מסגרת של זהב, צריך למסור. אני לא זוכר אם מישהו מסר או לא מסר, בכל אופן אחר כך הוא הודיע, עכשיו אנחנו הולכים לעשות שיקוף לכולם. קודם נתחיל עם הילדים, כל הילדים קדימה. לקחו את הילדים, לא שיקוף ולא בטיח, לקחו אותנו לצריף אחר, ואז ראיתי את אבא שלי פעם אחרונה. בלי להגיד מילה, בלי שום דבר, לא הצלחתי לחזור, זאת אומרת לא נתנו לי גם לחזור, ואז נפרדתי מאבא שלי. זה די טראומטי, כן. אבל היינו במין שוק כזה שקשה מאוד היום לחשוב בעצם מה חשבתי, איך הרגשתי, זה היה דבר נורא. ואז אנחנו עברנו לצריף אחר והגיע שעת הצהריים ומגישים אוכל, מין מרק שעשוי מירקות מיובשים, משהו נוראי. ובכל מיני כלים מאולתרים, אני עם כמה ילדים שהיו שם, כבר ילדים פולנים מלודג', מגטו לודג', שהם היו כבר מנוסים מה שהולך גם מלודג' עצמו וגם גם מהמחנה, היו קצת לפנינו, וקיבלנו אוכל 5 או 6 ילדים בסיר לילה של בית חולים שנותנים לנשים לעשות פיפי, וכלי אוכל אין. והם ראו שאני מהסס, אמרו לי, אני ידעתי גרמנית והם דיברו יידיש, אז כך שהבנו את עצמנו מיד, אמרו לי, אתה רוצה לאכול בפה, תשתה, כל אחד לגימה והולך מסביב, שזה יתחלק שווה בשווה. אני יכול להגיד לכם שחלק מזה שאני ניצלתי, הילדים האלה מלודג' שהכניסו אותי לעניינים. זה היה ככה לא פשוט. עכשיו, אחרי כמה ימים יצאנו לעבודה. מה זה עבודה? כל אחד קיבל מין תרמיל מעץ, מין צורת אל הפוכה, מעמיסים על זה לבנים ומעבירים את הלבנים מהרימה אחת לשנייה ובחזרה. מולנו באה קבוצה של אסירים שהלכו לאיזשהו מקום, ואני שומע הכל את אבא שלי קורא לי בשם. לא זיהיתי אותו, זאת אומרת, יכול להיות שראיתי אותו, לא זיהיתי אותו. רציתי לקפוץ החוצה ולהצטרף לאבא שלי. חטפתי טוב, החזיר אותי בחזרה לשורה. יותר מזה לא ראיתי ולא שמעתי את אבי. זאת אומרת, זה היה הפרידה, למעשה הפרידה הסופית כבר. טוב, אז בואי נעבור עכשיו למנהגים בתוך המחנה. הייתה אחד הדברים הקשים, מלבד הרעב התמידי, אתה כל הזמן רעב, אין מחשבה אחרת, מה לאכול, מה לשים בפה, זה דבר נורא. הרי כל האוכל שקיבלנו זה בבוקר איזה משקה דלוח שקראו לזה או קפה או תה, זה לא משנה. בצהריים את המרק הזה, ובערב חתיכת לחם, תלוי כמה הקפו גנב, לפעמים קצת ריבה, לפעמים זה חתיכת נקניק, אני יודע ממה זה עשוי. בכל אופן, היינו רעבים כל הזמן, אבל היו ספירת האסירים, זה אחד הדברים הקשים. עומדים בתור אסיריות, זה צריך להיות מסודר, לפי שורות ישרות, הכל בסדר. את המתים מחזיקים. המתים לא משכיבים,
אלא מחזיקים שני אנשים, להחזיק אותם על מנת לכבד את האיש הזה שבא לי את זה. כשהוא התקרב, אז בפקודה, התחילה הפקודה, Augen links, ימינה שור, Augen gerade aus, פקודות צבאיות, זה, הצדעה כאילו הזה, הוא סופר ומסכם, וממשיכים לעמוד שם עד שכל המפקד הזה נגמר וכל המחנות והמספרים מתאזנים. אם המספרים לא מתאזנים, מישהו טעה, משהו, יכולים לעמוד שם שעות וכל אחד רעב וכל אחד כבר מחכה לחתיכת לחם שבא אחרי האפל. היה שם גוי שקראו לו אוסוולד קדוק, אחד מהאנשים האכזריים ביותר שראיתי בחיים שלי, שהוא ניהל את האפל. הוא יכול היה לפגוש אסיר במחנה ולראות בו רק ככה, משהו שבא לו. האיש, דיברו על זה שהצליחו לתפוס אותו באוסטריה מיד אחרי המלחמה, מתברר שזה לא נכון, מתברר שהוא הצליח לברוח והיה אח באיזה בית חולים בברלין, אבל בסוף חייו נתפס ונידון ל3 שנים. בכל אופן זה היה נוראי. עכשיו בא הדבר הקשה הבא, זה הסלקציה. אחד היה סלקציה, בדרך כלל היה הסגר במחנה, וכל אחד היה עוד דבר אחד, אולי לצריף עצמו. בצריף שלנו אפילו לא היה לנו המזל שהיו דרגשים כאלה כמו שרואים בתמונות, אלא על הרצפה. למה? מפני שהיו קרשים על הרצפה, אבל הקאפו לאט לאט היה צריך לחמם את החדר וכל זה, לאט לאט זה ידלדל, ולמעשה ישנו על הרצפה. מה אני אגיד לכם, זה לא תענוג, בשורות של 10 עם רגליים פסוקות אחד על השני. אם מישהו צריך לעשות בלילה פיפי, זה לא היה קל. אבל טוב, זה עברנו. עכשיו אנחנו מגיעים לסלקציה. הסלקציה נסגר, הכל נסגר, ומוצאים את האנשים לפי הצריפים. ושם היה קצין ממיין, בדיוק כמו סלקציה בהתחלה, וערומים, כל אחד מחזיק את הבגדים, ומה שהם בעיקר הסתכלו על הישבן. זאת אומרת, מי שהיה לו קצת בשר על הישבן, זה אומר שעוד לא הגיע שעתו. זהו. אני עברתי כמה כאלה, אבל באחד נפלתי. להגיד לכם את האמת, לא יודע, כאילו לא היה, אני לא יכול להגיד היום. בכל אופן, אנחנו הגענו לזה שהיינו כבר בכניסה לתא הגזים, ופתאום מופיעים 3 קצינים של הוורמאכט, שהתחילו להסתכל עלינו, אנחנו לא, אני לא יודע מה הם רוצים, מצביעים, דו, הרוס, אתה החוצה. בסדר, אני הייתי אחד מהדו הרוס. ויצאתי החוצה איזה קרוב ל30 חבר'ה, וקיבלנו בחזרה את הבגדים, שלנו, שלכם, זה לא משנה, ואז לקחו אותנו לאושוויץ 1. אושוויץ 1, בבקשה? מה זה? בתור לתאי הגזים ידעתם למה אתם הולכים? ידענו, בטח. אז כבר תשמעי, שאני נפלתי בעסק הזה, זה היה כבר קרוב ל3 חודשים, היה כבר ותיק במחנה. בכל אופן, לקחו אותנו אז לאושוויץ 1, אני רוצה עוד סיפור אחד מלפני זה. ככה, היה יום אחד אני רואה שיש איזשהו התגודדות באיזשהו מקום, מחכים. ותמיד הייתה הרגשה שהם מחכים חבר'ה, סימן שיש איזה אוכל. מה מתברר? איזה 2 יהודים הצליחו להבריח תפילין למחנה, ואפשר להניח תפילין תמורת חתיכת לחם.
אני הבנתי שהלחם יותר חשוב, גם לא היה לי, מפני שאת הלחם מחלקים בערב, ואוכלים אותו מיד אחרי תלת הבוקר יגנבו אותו. בכל אופן, אז ראיתי בזה, אולי אז המשבר הראשון של הדת. ראיתי בזה, היום אם אני חושב על זה, זה בעצם, זה שני אנשים שניסו להציל את נפשם וסיכנו את החיים שלהם. זאת אומרת, אני רואה את זה היום מבחינה אנושית. אני לא מדבר עכשיו מבחינת אמונה ודת, אבל מבחינה אנושית אני רואה כדאי בר סליחה. עכשיו, אחר כך בא המרד של המשרפות, זה בטח קראתם על זה, זה היה בערך בספטמבר, בסביבת סוכות 44, היה מרד במשרפות, אנשים הצליחו להבריח שם חומרי נפץ וכל זה, אחר כך כמובן הגרמנים השתלטו על זה, השמידו את כל הקבוצה הזאת. מפה, מאשקלון, היה פה באשקלון אחד, מרמלשטיין, היה לו חנות במרכז הפרידר, הוא היה מהקבוצה הזאת והצליח לצאת. אתה זוכר את מרמלשטיין? היה לו חנות לכלי בית. כן. בכל אופן, הגענו לאושוויץ. אושוויץ אחד. זה לעומת בירקנאו, הייתי אומר בית מלון. אז קודם כל גרים בבניינים. יש דרגשים. זאת אומרת, את לא ישנה על הרצפה. האוכל לנו היה יותר משופר. עכשיו, למה אמינו אותנו? הם הקימו שם, זה לא שהקימו לזה, המשך, בית ספר לבנייה, זה נקרא מעורר שורה, והיינו צריכים ללמוד בניין על מנת להשתתף בהקמת בסיס אימונים לכוחות הביטחון הפנים, ל-SD ו-SA, כל ה-S'ים האלה, באיזשהו מקום במזרח גרמניה של היום. ועברנו שם קורס לבנייה, היו מורים ללמוד מתמטיקה, למשל מתמטיקה, חישובי כמויות וכל זה. היה לנו אחד פרופסור פולק, פרופסור למתמטיקה מאוניברסיטת פראג. רק שתהיה לכם. באמצע המלחמה. באמצע המלחמה, כן. עכשיו זה היה מסודר שהיה קומת הגג. ישנו, הלימודים היו בקומה הראשונה, ולמטה בכניסה היו איזה משרדים, אני לא יודע בדיוק מה שזה. בכל אופן קיבלנו הרצאות במתמטיקה, תרגילים עשינו עם גיר על לוח, בנייה, היינו צריכים לבנות קירות בכל מעובי של חצי לבנה וחצי, איך לעשות ערובה, ממש עד בערך עוד איזה חודשיים וחצי, 3 חודשים, ואז פינו אותנו ברכבת לגרמניה, למחנה בשם זקסנהאוזן, זה ממש בברלין, על יד שכונת אורניאנבורג. ברכבת קיבלנו לדרך קצת לחם ושקי שינה מנייר קרפ. אתם יודעים מה זה נייר קרפ? נייר שנמתח ככה. אני חייב להגיד לכם עכשיו שהיה חם ברכבת, היה טוב, היינו בשקי שינה. הגענו שם 3 ימים, בערך 3 ימים נסיעה. שם נכנסנו לקרנטינה, זה נקרא הסגר ממחלות. זה מחנה ששם למעשה לא קרה שום דבר. משם העבירו אותנו למחנה אחר בשם ליברוזה. זה בסביבת פוצדם, אם אתם מכירים את העיר. בכל אופן יש פה, תשים שיקופית יובל, יש פה כמה שיקופיות שמראות, אחד המקום הלינה עם הדרגשים, אתם רואים? אחר כך יש תמונה של ילדים עם הפסים האלה,
זה אני הייתי כמוהם, פחות או יותר, ואחר כך יש תמונה שסוגרת את המעגל של ליאור וגם אלונצ'יק מבקרים באושוויץ ועומדים בכניסה לבלוק 17 אתם רואים? כן. זהו, שזה סגר את המעגל שהם ביקרו שם. מה אני אגיד לכם? אותי למשל זה מרגש, זה כל פעם שאני רואה את התמונה הזאת, תשמעו, מי תיאר בכלל לעצמו, זה בכלל לא היה במחשבות דבר כזה, שדבר כזה יכול לקרות, כן? החלום הכי רחוק היה שלנו, שמצליחים להשיג לחם ולבשל אותו בתוך מים, לעשות מזה מרק לחם שישביע יותר. זה היה אחת השאיפות, מי יודע מה. כן, כמו פה ליאורי רוצה לשפר את הפסיכוטכנית, אז שם היה מרק לחם. די מוחשי, נכון? טוב, אז זה אנחנו אומרים באושוויץ, סיפרתי לכם מה אנחנו למדנו שם. ואז אנחנו עוברים לליברוזה. הליברוזה זה מחנה שהקימו למעשה לפועלים יהודים, כן, מהונגריה ומכל מיני מקומות, בעיקר מהונגריה. שם לקחו אותנו, מחנה די אנושי. קודם כל מיטה כמו המיטות האנגליות המתקפלות, אם אתם זוכרים, המיטות הצבאיות. היה לכל אחד מיטה, היה לכל אחד צמיחה, האוכל היה קצת יותר משופר, והשלטון הפנימי, הקפואים, היו ברובם אסירים פוליטיים צ'כים, שבני אדם. זאת אומרת, היה לא רע הדבר הזה, כן? לא רע. שוב פעם, לא רע. הרע במיעוטו. בבקשה? הרע במיעוטו. הרע במיעוטו. עכשיו, אחד הדברים למשל, שזה אני זוכר, אנחנו עבדנו בתוך חורשת אורנים, צמוד לעיר או כפר גדול שקוראים לזה ימליץ, וראינו בבוקר את הילדים אוכלים מבית ספר. אז תתארו לכם שאת נמצאת שם בבגדי פסים, 50 מטר מאיתנו, ילדים הולכים לבית ספר, כאילו שום דבר לא קרה. זה נגע, זה נגע, זה מאוד לא פשוט, כן? עכשיו, הדבר הזה מגיע לסופו. החליטו לפנות את המחנה, שמענו כבר את התותחים של האמריקאים, והייתה שמועה שלמחרת או באותו היום בצהריים צריכים לבוא צנחנים ולתפוס את המחנה. והיו כאלה שהסתתרו בעליות גג ולא יצאו. מסתבר שהיה סיפור, וברגע שפינינו את המחנה הופיעה הז'נדרמריה של האס-אס וחיסלו שם איזה 1,300 איש שנשארו במחנה. עכשיו אנחנו יצאנו בחורף של גרמניה הצפונית, יצאנו לדרך שכל אחד הייתה לו שמיכה אחת וכיכר לחם אחד. שתו, יצאנו לדרך. בלילה ישנים איפה שנעצר. מה המטרה אבל הייתה לצאת לדרך? להעביר אותנו בחזרה לזקסנהאוזן. מה הייתה המטרה בזקסנהאוזן? להעביר אותנו שם. בכלל, הרבה העברות, אני לא מדבר רק עליי, היו הרבה מאוד העברות שאיש לא הבין בשביל מה מטלטלים מאושוויץ, מבירקנאו לאיזה מחנה השמדה אחר. לא הבנו את זה. כמה זמן הייתם באושוויץ? ידעתם בכלל את הזמנים? ההידחות? מבחינת הזמנים ככה, בירקנאו 3 חודשים, אושוויץ אחד בערך 3 חודשים, זקסנהאוזן, ליברוזה קצת פחות מ3 חודשים,
ואחר כך גונסקירכן קצת יותר זמן. זאת אומרת, הייתי בעצם פחות עד 5 למאי, שהשתחררתי ב5 למאי 45. היטלר כבר לא היה בחיים. כן, זאת אומרת, למעשה 4 ימים, לא ידענו. 4 ימים לפני סוף המלחמה, שהוא 9 למאי. אבל ידעתם מה נסע בבירקנאו? מה זה? עכשיו אני הייתי שם, מושי זה מחנה עבודה היה. כן. אבל ידעתם מה נסע בבירקנאו? מה זה? הייתי שם. בירקנאו זה נקרא פניכטולסלאגר, זאת אומרת מחנה השמדה. והיה ארבייטלאגר, שזה מחנה עבודה. עכשיו השם המשותף זה קונצנטרציונסלאגר, זאת אומרת מחנה ריכוז. זה היה השם המשותף לעניינים. טוב, אנחנו יצאנו לדרך. מי שכשל יצא מהשורה או נפל, קיבל את הכדור שלו ופשוט במקום, השאירו אותו במקום. מה קרה? כי בכל זאת זה אזור די מאוכלס. עד שהגענו לפוטסדאם עצמו. מה היה המרחק שהוא ציינה? בבקשה? כמה זמן צעדתם? מה המרחק? אני לא יודע, אבל זה שבוע ימים. זה לא רחוק. בבקשה? לא. תראה, זה לא רחוק, אבל ההליכה הייתה איטית. ועכשיו בפוטסדאם היה לי מזל גדול, וחלק, יש כאלה שאמרו שבגלל זה שאנחנו שייכים למעורר שולה, היינו ביחד, הקבוצה הזאת די מגובשת, אמרו ששומרים עלינו משום מה הגרמנים. אני לא יכול לחשוב, לא יודע. בכל אופן, לנו היה מזל והצלחנו להיכנס לשינה לאולם הרכיבה של אחד הארמונות של פוטסדאם. כך שישנו על חול בתוך בניין, והיו שם חביות עם כל מיני שאריות אוכל, רקוב, חצי רקוב, עובש, מי יסתכל על זה, העיקר להכניס משהו לפה ולאכול. אבל אלה שנשארו בחוץ, שקמנו בבוקר לצאת לדרך, עוד הפעם ראינו, הרבה נשארו לשכב שם. עד שהגענו לאזור שקראו בזמנו ברלינר רינג. ברלינר רינג זה כבר אזור צפוף אוכלוסייה, ושם כבר את הכושלים לא הרגו, אלא העלו אותם לעגלות שהיה שם מטען של הליווי. ואני הגעתי לזה שהבנתי, זהו, טוב, גמרנו. אז החבר'ה ניסו לתמוך בי, אבל אין טעם, גם להם לא היה כוח. יצאתי החוצה, ואז הגיע הלאגר אלטסטר, זה הקאפו האחראי של המחנה, עם אופניים, בתוך השלג. ואמר לי, יבוא עגלות, תעלה לאחת העגלות, יעזרו שם כל זה. עליתי אל אחת העגלות והתיישבתי שם, וישב שם חייל ברמח זקן מבוואריה, ואומר לי בגרמנית כל פעם שאני מסתכל רק קדימה. בהתחלה לא הבנתי מה הוא רוצה מהחיים שלי. אחר כך אמר עוד הפעם שאני מסתכל רק קדימה. אז הבנתי שאם הוא מסתכל קדימה, אז הוא לא יכול להסתכל אחורה. זאת אומרת, אפשר לפתוח איזו חבילה, לנסות לחפש אוכל. מצאתי. איזה לחם או משהו כזה, אני כבר לא זוכר. בכל אופן, אני המשכתי על העגלה עד לברלין, עד אורניאנבורג, ושם עברנו מהתחנת רכבת שלה, והגענו ברכבת תחתית למחנה, ואמרו לנו שכל אלה שבאו מעגלות להתרכז בקרון הראשון, כי לוקחים אותם להבראה. אז אני לא רציתי בדיוק אז לצאת להבראה, זה היה עוד קר לצאת להבראה, ובשקט הצלחתי לחזור לקבוצה שלי. את אלה שלקחו להבראה, הבנתם. ואז נכנסנו למחנה זקסנהאוזן. היו כמה ימים שיצאנו לברלין לפינוי הריסות והצלת אנשים. אני יכול להגיד לכם מקרה גבורה שעשיתי, שבאמצע הרחוב אונטרדן לינדן, אם מישהו שמע על הרחוב הזה, הרחוב הכי אלגנטי של ברלין,
עמדתי והשתנתי על ברלין. טוב, זה עכשיו, כשהייתה אזעקה, זאת אומרת, הפצצות, הגרמנים הסתתרו בשוחות, כלבים שמרו עלינו, וזהו. עכשיו ראיתם בסרטים את הפצצות האלף, זהו. זה אחד מהדברים האלה. אתם נמצאים בחוץ, הפצצות יורדות כמו גשם, או שנופל עליי או שלא. אנחנו ראינו, ממש ראינו עכשיו מטוסים נמוכים ושהדלתות נפתחות. זה היה, מה אני אגיד לכם, לא קל. טוב. הפצצות של האמריקאים. מה זה? כן. הפצצות של האמריקאים. אז זהו. כל הרחוב שם. מה זה? כל הרחוב הזה היה הרוס. כן. כל השבירה הזאת. רק זה. בקיצור, כמו שאתם רואים, מה זה? שואלת איפה המספר, איפה עשו לך את המספר? את המספר רשום באושוויץ, שהחזירו אותי מהתא הגזים, החזירו אותי בחזרה לבירקנאו לאיזה צריף, ושם כל החבורה הזאת שעמדה לעבור לאושוויץ אחד עשו להם את המספרים. המסלול לא היה הפוך מאושוויץ אחד לבירקנאו? שמה? המסלול. אתה היית קודם בבירקנאו? קודם בבירקנאו, תמיד היה ככה. לא, בירקנאו, קודם כל... באושוויץ זה המחנה עבודה. תראי, לא, אושוויץ, קודם כל אושוויץ זה מין קומפאונד. זה אזור ענק של מחנות. זה אושוויץ אחד אני אומרת. זה מדבר עכשיו על אושוויץ בכלל. עכשיו, אושוויץ אחד זה היה אושוויץ איפה שהייתי בבית ספר לבנייה. כן. אושוויץ 2 זה חלק מאושוויץ 2 זה הבירקנאו. ויש גם אושוויץ 4, אני לא יודע בדיוק איפה. בכל אופן, האסירים הגיעו כולם לבירקנאו. כשהרכבת הגיעה לבירקנאו. הרכבת נכנסה. הגיעה קודם, ואז קראו לאושוויץ. ומאז, מבירקנאו, הוציאו אנשים, העבירו אותם למקומות אחרים, או לא. אני באמת, עוד דבר אחד, עוד קפצתי על בירקנאו. ומה המספר שלך? זה ביש 7, 9, משהו כזה. זה כבר דהוי, לא רואים. אני לא זוכר בשום כזה רשום. עכשיו מצאתי גם ספר שנותן את כל שיטת המספרים באושוויץ. ויש שם היום התאריך והיום מתי קבוצה של 5 חבר'ה קיבלו את אחד המספרים מתוכם. עכשיו מעניין, אני קצת קופץ קדימה, שעבדתי אחרי הפנסיה כבר, בגבעתיים היה לנו משרד עם מגרש חנייה, ואני לקופאי מושיט יד עם הכסף, הוא מסתכל ואומר, ראית באושוויץ? מסתבר שיש בינינו הבדל של ספרה אחת. ולא זכרתי אותו, כן? גם הוא לא זכר אותי, רק המספר. עכשיו אני צריך עוד למה המספר היה, אני זוכר, היה ברור. היום כבר לא... אני עוד דבר אחד לא סיפרתי לכם, לא שזה נגע לי אישית ישירות, אבל העניין הזה של השמדת הצוענים. במחנה שלנו, המחנה הבירקנאו שאני הייתי, זה נקרא אפלאגר. בירקנאו שהוא אושוויץ 2 כאילו, עוד מחולק לפי אותיות. ואנחנו היינו באפלאגר או ציגיינר לאגר, זאת אומרת מחנה הצוענים. עכשיו הגרמנים לקחו את הצוענים המסכנים האלה, לקחו את הגברים, אמרו להם שאם הם מוכנים להתגייס לאס-אס, הם מצילים בזה את המשפחות שלהם. חבר'ה קמו והלכו והתגייסו לזה, הם נשארו המשפחות, ילדים, נשים בכל העסק הזה. לילה אחד היה עוצר במחנה, זה נקרא לאגר שפר, וצעקות אימים. הם המיסו את הצוענים על מסעיות כמו שקי תבואה. הכל היה סגור, אבל היו חריצים, זאת אומרת, יכולנו להציץ.
בלילה אחד גמרו את כל הסיפור עם הצוענים, זאת אומרת כל אותם הצוענים שהיו שם, זאת אומרת גם אותם רימו. טוב, אנחנו נמצאים בזה, בזקסנהאוזן. הגיע הזמן ברכבת בחזרה לאוסטריה, למאוטהאוזן. עכשיו אתם שואלים על העברות, אי אפשר להבין עד היום, אי אפשר להבין למה בעצם העבירו אותנו מזקסנהאוזן למאוטהאוזן. מה היה בזה? כל הסיפור הזה, הרי כל העניין הזה של עבודות וכל זה, זה התמוטט כבר. אומנם הם כאילו המשיכו, אבל זה התמוטט. אז לקחו אותנו בחזרה למאוטהאוזן. מאוטהאוזן היה כבר מלא. באוסטריה. מאוטהאוזן היה כבר מלא, ואז הקימו מחוץ לחומות, הקימו מחנה אוהלים ענקים, ושם שכבנו על הרצפה וכל זה. ושם פגשתי לראשונה חבר'ה יהודים מהונגריה, ממחנות העבודה, מגדודי עבודה שהיו מגויסים. והיחסים בינינו, אנחנו היינו המפוספסים עם הפסים. היו עוינים לגמרי, למרות שאמרנו להם בהונגרית, אמרנו, אנחנו הרי הילדים שלכם. עד כדי כך שחבר'ה אלה עוד היה להם במלאי קצת תפוחי אדמה, והם עוד קילפו תפוחי אדמה, אבל לא נתנו לנו לאסוף את הקליפות האלה ולאכול אותם. נוצרו יחסים, אני לא מבין עד היום איך הדבר הזה קרה. לא היו יהודים. יהודים מגדודי העבודה של הצבא, מזה שאמרתי בהתחלה שגייסו לגדודי עבודה, אז בסופו של דבר האנשים האלה, חלק מהם, כן, הועברו לגרמניה והגיעו למאוטהאוזן. העבירו אותם גם למקומות אחרים, אבל במקרה זה, שם פגשתי אותם פעם ראשונה. אחר כך התברר שבאותו הזמן שאני הייתי במאוטהאוזן, אבא שלי היה שם. אבל לא ידעתי. וגם זאת אומרת, מי שסיפר לי, חבר שלו, הוא היה בתוך המחנה. והוא נפטר שם כמה ימים לפני השחרור. עכשיו אנחנו במאוטהאוזן, והחליטו להעביר אותנו, למה? לא יודעים, למחנה בשם גונסקירכן. ופה מתחילה צעדה נוספת של 10 ימים, שבוע 10 ימים, בדיוק אותם התנאים, אפילו תנאים יותר גרועים כמו מהצעדה הראשונה וזה באיזה חודש זה היה? איזה תאריך זה היה? זה היה משהו בסוף פברואר, אני חושב. עכשיו, זה כבר היה בסוף. זה כאן. בחורף. בחורף, כן. ואז הגענו למחנה גונסקירכן, שהייתי אומר ככה שאם המחנות האלה זה איך קוראים לזה, הגיהנום, אז זה התנורים. מה זה מה? זה התנורים. זה מחנה בנוי צריפים, אין רצפה, חלק אין. איפה הוא נמצא? יש שם באיזה מדינה היום? מה זה? באיזה ארץ היום? באיזה מדינה היום? זה באוסטריה. גם באוסטריה. בסביבת לינץ, אם שמעתם על העיר. אוקיי. בלי אספקה מסודרת, לפחות במקומות אחרים הייתה אספקה יחסית מסודרת, אבל פה שום דבר לא פועל. אנשים שכבו בבוץ, מי שמת, זרקו אותו בערימה, זה היה דבר נוראי. ושם פגשתי יהודי מגדודי העבודה של הונגריה, חבר טוב, זאת אומרת, הם היו זוג שחברים טובים של ההורים שלי. אז נכנסתי, אז כבר לא שמרנו על המסגרת של המאורזה שולה. הלכתי לצריף שלו, הייתי איתו. מתברר שיש לו צילום של שתי המשפחות, ההורים שלי והוא ואשתו. אמרתי לו, בוא נחתוך את התמונה שלי, ההורים שלי ולך.
לא, אנחנו נצא ביחד, זה בשום אופן לא רצה. יום אחד יצאתי מהצריף וחזרתי בחזרה וחיפשתי את האיש. איפה הוא? מת. אז איפה הוא? כבר זרקו אותו. קראו לו זינגר פאל. אשר, בן דודי, פגש יום אחד מישהו בסביבת חיפה. פגש יהודי שכך הוא טוען, שקראו לו זינגר פאל, וכל הנתונים, הוא היה אופטיקאי וזה, כל הנתונים התאימו לבן אדם הזה. אני לא מצאתי את האיש, ואנחנו אז היינו נפגשים אנשי הקהילה שלנו כל שנה באיזה בית מלון בתל אביב. איש לא הכיר אותו, ויש דף זיכרון ביד ושם על שמו. זאת אומרת, לא ברור העניין הזה, לא ברור מעורפל את מי אשר פגש. זהו, עכשיו אנחנו מגיעים לסוף המלחמה, אנשים מתים. כמה זמן הייתם במחנה הזה? בבקשה? בגורשטירן הזה? בגורשטירן הזה, מה? כמה זמן היית שם? כמה זמן היית? כמה שבועות, מעט מאוד. מעט מאוד זמן, זה היה תקופה קשה מאוד. בכל אופן אני יכול להגיד לכם בקשר לפגישה עם דינה, אני יכול להגיד לכם שבגורשטירן לא היה לא מרק תימני ולא חילדה. בין היתר גם זה לא היה. גם תימנים לא היו. מה? גם תימנים לא היו. גם תימנים לא היו. בכל אופן ככה. ואז מגיע העניין, אנחנו ידענו ששמענו כבר את התותחים, ידענו שהעסק קרוב מאוד, ומפקד המחנה, לפי הפקודה שהוא קיבל, כך הוא טוען, סגר את הצריפים עם חביות דלק על הגג, ויצא לדרך לקראת האמריקאים, והוא הגיע איתם להסכם שהוא יוביל אותם בדרך הכי קצרה עד שעה מסוימת אם מגיעים, אם לא הגרמנים פותחים באש וגומרים את הסיפור. הגיעו, ואז באו האמריקאים ברביעי למאי, יום שישי אחרי צהריים. אנשים התחילו לקום ולשנורר. יש פה, זה היה הדיוויזיה 72 של חיל הרגלים האמריקאי. התחילו לחלק אוכל, כל מה שבא ליד, ואנשים התחילו למות מהאוכל. מתו, כך מעריכים, מתו במחנה הזה אחרי השחרור 5,000 איש מאוכל. עכשיו למחרת היום הם תפסו את העסק, זה היה כבר לפנות ערב, התחילו כבר להזרים אוכל במידה, שמרו, ולאט לאט פינו אותנו, לקח אולי יומיים שלושה, פינו אותנו לבסיס אווירי של חיל האוויר הגרמני, נקרא הרשינג, באותו האזור, ושם היה מין בית חולים זמני. בהתחלה אפילו מיטות לא היו, קש על הרצפה, אבל שם התחילו כבר לטפל. אחד הקוריוזים, היו גם יותר חזקים, בכל זאת, לי אני מעריך, הייתי 30 קילו, הייתי צריך עוד 3 ימים ואני לא מרצה פה. כן, זה היה לא קל. אז אחד מהבעיות היו שהאמריקאים תפסו את עניין הזה של האוכל, והחבר'ה לא הסתפקו מה שנותנים להם. לא שחסר משהו, אבל האוכל היה אורז בחלב, דברים מאוד קלים פשוט להחזיר, גם הקיבה לא עבדה. להחזיר את העניין, התחילו לבשל בין המבנים. אז היו חיילים אמריקאים עם מגפיים, זמן קודם כל לדבר, לא יכלו לדבר כי החבר'ה לא הבינו אנגלית. אז במקום להתחיל להסביר שזה יכול להזיק להם כל האוכל וכל זה, פשוט בעטו וזרקו את העסק. שנינו את החיילים האלה
למעשה האנשים האלה הצילו עוד. כן. אז זהו, אז בזה היינו משוחררים. אז אני עוד קיבלתי טיפוס הבהרות, ואחר כך דלקת קרום החזה. זאת אומרת, הייתי מסודר, בלי שום בעיות. אפילו קיבלתי מנת דם מאיזה סניטר גרמני. כן, כן. כך שאפשר להגיד שהחבר'ה שלי, לא רק תימנים, יש להם גם קצת דם. המפקדים שהיו בטח מה זה? מה זה? המפקדים שהיו בטח ברחו, או שתפסו אותם. הגרמנים ברחו, חלק מהם ירו בהם וכל זה. זהו, בעצם אנחנו, העניין המסוכן נגמר. יש חוברת שמצאו, אני פה שמתי את הכותרת, אני לא יודע אם שמתי, בכל אופן מצאו חוברת על המבצעים. יש גם תמונות מהמחנה הזה, יובל תרביץ כזה בסוף כבר. מצאו חוברת שהדיוויזיה הזאת הוציאה לאור ממש בימים של השחרור, וארבעה קצינים מתארים מה שהם מצאו שם. ובין היתר, מה שהם כותבים בין היתר האנשים האלה, בתוך הגדר היו מספר מבני עץ או צריפים עשויים מקורות עץ. בתוך המבנים האלה שכנו בני אדם, למעשה שלדים, על גבי גופות מתים. בני אדם שלא היה להם כוח להרים יד. הסירחון היה נורא, כזה שלא הרגשתי לפני זה. השטח היו, זה לא... גופות מפוזרים על פני השטח, חלק מהם ערומות ולבושות חלקית, אפילו דרך הבגדים ראו כשלדים. כפי שצפוי, לא מצאנו בין האלפים אף שמן אחד. איזה תמימות. ראיתי גם ילדים בגיל 12-14, אך לא ראיתי צעירים מגיל 10. לאורך הדרך נראו גופות שוב פעם של אלה מהאסירים שעמדו ללכת ללמבך, זה עוד איזה עיירה שם, שעזבו את המחנה וכוחם לא עמד להם. נראו גם קברים חדשים 50 ו-60 על קבר הוצב צלב מאולתר כחלה. בכל אופן הם מתארים את המצב במחנה, בעיקר מדברים על הנושא הזה של הריחות, שזה היה תרובת של ריחות של שתן בצואה וגופות נרקבים. אומרים שזה אחד מהחוויות הקשות ביותר שהיה להם. לחיילים האמריקאים. לחיילים האמריקאים. זהו. ואז הייתי בערך חודשיים ומשהו בהרשינג. בבית חולים. זה מין בית חולים. קיבלתי טיפול, היה טיפול כמובן בסדר, אני פה עובדה. וזהו, ואז כבר הסתובבנו קצת, הייתי אפילו פעם אחת בווינה, והסתובבנו קצת, אני יודע. אבל זהו, עד שהגיע העניין אמרו שאפשר להתחיל לנסוע הביתה, ולקחו קרון של אסירים שלנו, של חבר'ה שלנו, וצירפו אותו לרכבת של שבויי מלחמה שחוזרים להונגריה. זהו, עכשיו הוא עצר כמעט בכל תחנה, שאלו מראש איפה כל זה. את ההונגרים לא ירדו, לא נתנו להם לרדת, לנו נתנו לרדת בדרך בכל מקום. אני ירדתי עד הגבול, שמרו עלינו קצינים אמריקאים, ובגבול קיבלו אותנו קצינים רוסיים, שאחד מהמילים הראשונות שלמדתי ברוסית זה נקרא זברלה. מה זה זברלה? זה פשוט לגנוב. ואני לא יודע איך זה יצא, במקום, היה לי צילינדר, אתם יודעים מה זה, הכובע צילינדר כזה, עם כפתור, שאפשר לקפל או לשטח אותו, יותר קל לנסוע את זה. עם זה לקחתי את הכובע, שמתי על הראש, לחצתי את הכפתור, זה קפץ. מיד בא אחד הרוסים, דווי, לקח את זה, טוב, לא שהיה לה מה לגנוב, לכל היותר את התחתונים שלו חיפשתם יום קודם, אבל עובדה.
שם התחלתי להכיר את הרוסים מהצד הזה. טוב, הגעתי לעיר שלי, ירדתי מהרכבת, ורציתי לקחת סבל שיקח אותי למשרדים של הקהילה היהודית. שם ידענו שאיפה שהיו הקהילות היהודיות, הוא רצה ממני, היה לי קצת כסף הונגרי, הוא רצה ממני כסף, סכום שפחות או יותר היה משכורת חודשית של אבא שלי. הייתה שם אינפלציה שלא ידענו כבר לספור רק צבעים. האינפלציה שהיה פה, אתם הצעירים לא הכרתם, אבל זה היה די קשה. טוב, זהו, הגעתי הביתה. למה היית צריך סבל? היה לך משהו? למה היית צריך סבל? מה זה? למה סבל? היה לך ציוד? היה לי איזה קרטון שבמקורו היה למנות קרב של האמריקאים. היו שם שמטס. הם לא היו שווים את הסכום הזה, אולי הקרטון עצמו. ואז הגעת אליך הביתה, איפה שגרת? עוד לבית עוד לא הגעתי. אז נו, אוקיי. לבית עוד לא. הלכתי למשרדים של הקהילה, שם ניהלה את המשרד בת של מורה שלי מכיתה א', ושם היו אולמות שינה ומטבח. קודם כל הסתדרתי מקלחת, בגדים קיבלתי וכל הסיפור הזה, ואז התחלתי לחפש, ואמרו לי שנדמה שיש מישהו מהמשפחה, אבל מי שיודע, הקצב. היה משפחה של קצבים שקראו להם פליישמן, שהם חזרו ופתחו כבר חנות בעיר, אותו המקום שהיה קודם. הלכתי אליהם, ואני שומע מהחלון את אשת הקצב אומרת לבעלה, הילד של הלוינגרים הגיע לבד. טוב, אז נכנסתי בפנים, כמובן מיד אוכל. זאת אומרת, לא אני כבר הייתי השבע, אבל מיד תאכל משהו. ואז התברר שנשארה איזושהי דודה, שהיא בת דודה של אמא שלי. היא נשארה. טוב, זהו. אחר כך התברר שנשאר עוד איזה דוד בכפר, שגם הוא נפטר. מאז, כן? הדוד שלמה. אחד מהשישה, הדוד שלמה. לא יודע מי שמע, לא שמע, בכל אופן, הוא היה חברמן, הבן אדם הזה. עד היום מזכירים אותו, אומרים בכפר, כבר אלה שלא הכירו אותו, את שלום באצ'י, את הדוד שלמה, עד כדי כך הריחו אותו. עכשיו מגיעים התמונה, איך נשמרה התמונה. הדוד הזה חפר והכניס לאדמה צינור בטון. והצינור בטון שם שם דברים, חפשי בית, כל מיני דברים, שכאשר יחזרו יהיה להם להתחיל את העסק. בתוך הצינור בטון הזה מצאו את התמונה הזאת, ומצאו שם כל מיני דברים, אבל חלק מהם אני לא יודע מה קרה לו. ואשר שהיה פעם ראשונה וביקר את החברה של הדוד שלמה, קיבל ממנה, כן, את הסידור. ושם מצאו סידור שאבא שלי נתן מתנה ליום הולדת של איזה דודה זקנה שגר עם המשפחה שם, בכתב יד שלו. ואז קיבלתי את הספר. הספר נתתי אותו ליד ושם, וגיורא התרגז, אבל יד ושם עשו ג'סטה וסרקו את הספר, ופה מצאו בית דפוס קטן שהסכים את הסריקה להפוך לסידור. טוב, עכשיו ככה, את הבית לקחו, לנו היה בית שבטאבו לא היה רשום, אלא מה שנעשה פה, אתם זוכרים, דירה עם דין מפתח שלכל החיים, משהו דומה לזה. הבעלי הדירה היו גרמנים, ממוצא גרמני, שבבים, והם תפסו את הדירה. באתי לשם,
ואני רואה את השולחן של המטבח, ואמרו, לא, זה לא שלכם, זה שלנו. ואז פתחתי את השולחן של המטבח, זה היה כמו ספר נפתח. היה שם מצויר מגרש כדורגל, שהיינו משחקים עם כפתורים כדורגל. והיה שולחן כתיבה, משהו מיוחד במינו עם ספרייה. אבא שלי קנה את זה, זה באמת דבר שלא רואים. גם זה שמה. טוב, זה לא נשאר מזה שום דבר, לא לקחתי כלום, אין מה לעשות. אז זה הבית, זה מה שנשאר מהבית. כשהגענו עם דינה פעם ראשונה להונגריה, באתי לעיר שלי מהדרום, שאני לא כל כך הכרתי את האזור ההוא. אנחנו מגיעים לנקודה מסוימת, אני אומר לדינה, אנחנו ברחוב שלי. וכבר עברו כמה שנים טובות מאז. מתברר, ניגשתי לתחנת מוניות לשאול איפה אני נמצא, כן? ומתברר שזה באמת הרחוב שלי. הבית שלנו כבר לא קיים. הם את כל הבתים על קומה אחת, הבתים היותר ישנים כמו שלנו, הם הרסו ובנו שיכונים. בתים עם 2 קומות ובמצב יותר טוב הם שמרו, גם בגלל זה של שמירת האופי של העיר. דרך אגב, העיר הזאת קיבלה פרס אירופי על שיקום העיר העתיקה. אז כך שהגענו וידעתי בדיוק איפה שאני נמצא, כאילו עברתי מאתמול. עכשיו, בסופו של דבר התגלגלתי פה שם, הגעתי לבודפשט והכניסו אותי לבית חולים, כי החליטו שכל ילד יהודי שחזר מאושוויץ יש לו שחפת. אז הכניסו אותי לבדיקות, בכלל לא היה לי שחפת. יום אחד מופיע חייל מהבריגדה. לחייל הזה קוראים אביגדור קולמן. ואת הקולמן הזה הכרתי מלפני המלחמה ומאוד אהבתי אותו. הוא למד בבית הספר שלנו, בעיר שלנו, בית ספר גבוה לטקסטיל, וחלק מהזמן גר אצלנו. ויום אחד הוא נעלם, עלה לארץ, התגייס לבריגדה. הבן אדם נפל במלחמת השחרור בדרך לראש פינת צפת, וזה היה כמובן סנסציה, דבר כזה, באים אליי, לא סתם, כן? והוא סיפר לי שאשר בארץ והוא בצאלים. אז היה לי כבר קשר עם, אחר כך נפגשנו, נסעתי אליו, היה מצור, לא כל כך קל לנסוע, מצור על הנגב, לא קל, אבל בכל זאת באתי ואז נפגשתי עם אשר. זהו, עכשיו נגמר, הייתי בעליית נוער, עלינו להתיישבות, כל מיני סיפורים, לא משנה. ואז הלכנו לכפר טרומן, הפסדנו שם הרבה כסף. בכל אופן, אשר לא היה בחתונה. גידלו מלפפונים. גזר, כן. גזר, נו. גזר. גידלנו גזר ולא ידענו שמעבר לכביש יש 2,000 דונם גזר של יכין חקל, שבדיוק אז יצאו לשטח, לא היה כדאי להוציא. בקיצור, טוב, לא. ואז עזבתי את כפר טרומן והלכתי למושב חלץ, שהיה על בזמנו מעברת חוליקה. ושם כבר הסתכלתי על דינה, אבל במבט יותר מתעניין, כן. אבל עוד לא. ויום אחד נכנסתי לפעוטון. אתם מכירים את דינה? הרי אצלה הסדר וכל זה, זה לא איזשהו, זה איזשהו דבר מעל הכל. ואני רואה שם במיטות מתקפלות כאלה קטנות, 30 תימנים קטנים שחורים עם זדים לבנים. זה היה ממש מראה. דרך אגב, בן גוריון ראה גם הוא התפעל מזה. ואז שאלתי איזה חיילת, מי עשה את זה? אז אמרו לי, דינה. אמרתי, זאת תהיה אשתי. זהו, עברו כמה ימים, ויום אחד הלכנו לבקר את דינה עם חבר טוב שלי עוד מהונגריה, והוא מנג'ז, ואני רוצה שילך לישון ולא הולך לישון, אבל בסוף התעייף.
ואז אמרתי לדינה שאני אוהב אותה, ושאנחנו הולכים להתחתן. והיא אמרה, אבל אני לא מכירה אותך. אמרתי, טוב, נכיר. היא מכירה אותי כבר טוב מאוד עכשיו. זהו. היית אצל ההורים. בבקשה. ואיך אשר, ואיך עכשיו איך אשר הגיע? אשר לא הגיע לחתונה. החתונה בעצמו סיפור. מי שמכיר את הבית של ההורים של דינה, היו שם 3 חדרים. שם הייתה החתונה, החופה הייתה לפני הבית מתחת לעץ התות. כן? עכשיו ככה. באיזה שנה זה היה? בבקשה? איזה שנה זה היה? החתונה ב-52. וככה. 3 ימים, כן, עכשיו היו כרטיסי מזון. כרטיסי מזון נתנו לאמא של דינה, ואנחנו אכלנו, היה שם איזה מטבח צבאי, ואמא של דינה קנתה את הפרודוקטים וגלגלה אותם כל פעם, היא חידשה, הכל זה לחתונה. וה3 ימים ישבתי בבית, עשיתי קרמים לעוגות וסנדוויצ'ים, והחתונה הייתה ככה. החופה, ודינה התנתה שלא לעשות, לא לעשות, אבל הייתה שם קדיה, קדיה השכנה, ואיך שדינה עם אבא שלה יצאה מהבית למרפסת, אנחנו שומעים קטר רכבת. מה זה קטר רכבת? זה כלום. טוב, עובדה שדינה ירדה. ושם התחתנו, אז היה חדר אחד לחבר'ה, וחדר אחד לזגנים, וחדר אחד רזרבה לכל מיני כאלה שלא פה ולא שם. היה לנו תזמורת, בן אדם אחד שניגן על גרמושקה וטוף עם הרגליים וכל זה, וגם צילה. והתאורה באה ממנורות כחולות של קופת חולים שהחליפו את האור ללבן, משתקפים בחלון, אבל זה הלך בכל זאת. ואחר כך קוראים לי 7 ברכות לזגנים, ואצל הזגנים היה גול טוב. אתם יודעים מה זה גול טוב? גול טוב זה מרק וחילבה ואסיד, גול טוב, זה באמת נכון. בכל אופן שבאתי הביתה להורים של דינה, פעם הראשונה עברתי את מבחן החילבה בלי שום בעיות. זהו. אשר היה בחתונה. עכשיו, אשר לא היה בחתונה, וחזרנו החתונה כפר טרומן. יום אחד הוא בא לבקר אותנו בכפר טרומן. אנחנו בדיוק היינו באמצע להוציא תפוח אדמה, שמזה כן יצא משהו. ראה שאין לו מה לעשות, הוא אומר, אני נוסע לזה, לרחובות להכיר את המשפחה. אשר אמר. אשר. לבד? כן. ונסע לרחובות להורים של דינה, וקבעתי איתו שביום שישי באוטובוס של שעה 4, אני בא עם העגלה, היה לי עגלה בשותפות עם עוד אחד של הסוכנות, עם פרד, אני בא לקחת אותו, בא האוטובוס, אשר יוק, איננו. טוב. חזרתי בחזרה, טלפון לא היה לברר, דברים כאלה מי דיבר. שבוע אחרי זה באנו לבקר אצל ההורים. את מי אני רואה שם? את אשר. ואני רואה מתעניין, ושאלתי את שושנה, מה הולך פה? לא, אתה. אחרי שנה התחתנו. דני לידיעתך, כן. אני מכיר את הסיפור. מה זה? מכיר את הסיפור. זהו. לא, אמא אמרה לה, יש לך חתן. בבקשה? אמא אמרה לה, הנה יש לך חתן. צעקה על אמא. אמא צוברת, כאן סיפרה לנו. בכל אופן, יום אחד אנחנו מטיילים ברחובות במוצאי שבת, זה היה חובה ללכת לקפולסקי ולסרט. ואשר היה אז בצבא, ופוגשים איזה זוג
אשכנזים בעיר, שהכירו את שושנה, מה עושה בעלך, מה עושה זה. היא אומרת, אפילו הבנות שלנו לא מוצאות חתנים כאלה. אז אני שאלתי אותה, תגידי גברת, כמה בנות יש לך? לא ענתה, עד היום. טוב, אני קראתי לרחובות אז ליטל רוק, אם מישהו שמע על ליטל רוק עם הכושים וכל זה, זה היה הרחובות של אז. שעריים זה בכלל מעבר להרי החושך. זהו. אתם גרתם בשעריים? מה? אתם גרתם ברחובות בתקופה הזאת? גרנו ברחובות מעט מאוד. כשעזבתי את כפר טרומן והתחלתי לעבוד בחלץ, אז תקופה קצרה עברתי לרחובות, ואז קיבלנו פה דירת שירות, שהחלפתי אותו לדירה שיש לנו היום, וזהו. אבל אני זוכרת שבאתי לכפר טרומן, אתם לקחתם אותי, ואמא הביאה לך כד עם מים, כן. והכד נשבר, ואני ברחתי ואתה רצת אחר. אמרת לי לא נורא, כי אי אפשר היה שם לשתות מים. אז אמא מילאה לך כד חרס כזה, ואני החזקתי אותו כל הדרך. הייתי אצלכם. אני זוכרת את הבית שלמטה היה, זה היה למודים קטנים, כן, כן. והיה לך חדר עם מלא אפרוחים. קטנים. כן. זה אני זוכרת. הייתי קטנה, אבל אני זוכרת את זה. בכל אופן היו שם תנאים חלוציים למדי. זהו. חבל שעזבת. מה זה? כן. תודה רבה. אולי רציתי להזכיר עוד דבר אחד שלא בדיוק שייך אליי. אני לא יודע אם שמעתם על משפט קסטנר. למעשה זה לא היה משפט קסטנר, אלא היה איזה יהודי משמיצן שמתפקידו היה כל מיני להשמיץ, והוא הוציא דיבה של קסטנר, והיה משפט אצל הלוי, השופט לוי, ואיזה עורך דין שעל זה הם בנו את הקריירה. נזכרתי פה מהעוגות. הוא קבע שקסטנר מכר את נפשו לשטן. למה אני מדמה את זה? שמישהו יושב עם כוס קפה טוב, עוגה, עם קצפת וכל זה, ומקיים דיון מאוד חשוב על הרעב בהודו. זהו, זאתי דעתי על כל הסיפור הזה. לדעתי קסטנר לא מכר את נפשו לשטן, אלא הוא הציל אנשים. ואת מי הוא יציל? יציל את אלה שהכי קרובים אליו, פלוס את הרבי של נדמה לי של סאטמר, שדיבר בערב לקהל שלו שהכל יהיה בסדר, הכל יהיה טוב. למחרת על הרכבת של קסטנר לשוויץ. ומרב מיכאלי, הנכדה שלו. בבקשה? מרב מיכאלי מהכנסת היא הנכדה שלו, של קסטנר. זהו, טוב אנחנו חברים. רוצים באמת להגיד לך שנכנסת למשפחה גדולה, מה שהייתה לך שם ואיבדת, באת אלינו, משפחה גדולה, כולנו אוהבים אותך. באת ליפת, ותראה מה יצא. בשבילנו אתה גיבור, אתה גיבור. באת ליפת, ותראה מה יצא מיפת.